מכירים את המצב הזה שהולכים לדייט וחוששים להיחשף לקשר לא מתאים? איך פותרים את זה? אני אתן לכם תשובה. כנראה לגרון בית הספר לזוגיות בו היא קלה, שבעצם מה זה אומר? אם אני בא לדייט סגור ואני אומר לעצמי, אם זה יהיה זה, אם אני אפגוש אדם טוב, אין לי בעיה, אני מוכן להיפתח, אני רציני, באתי כדי לבנות את הבית שלי, להתחתן. אבל בינתיים, כל עוד אין לי ביטחון בבן אדם שמולי, אין לי ביטחון בקשר, אני לא ייפתח, לא כל כך מהר. מה שהדבר הזה מייצר, זה את זה שאם היה לוקח לי עד שאני פתח, נגיע לדייט שלישי, בינתיים הצד השני פוגש אדם סגור. ויכול להיות שגם הוא בא עם החששות שלו, בדיוק אותו דבר מהצד השני. וזה מייצר את זה שבסוף הדייט, השיחה טלפוני, אחרי הדייט, השיחה טלפון תהיה, תשמע, חשבתי על זה, זה לא זה. ולמה? כי הצד השני פגש, אדם סגור. שאל שאלות, קיבל תשובות קצרות, לא עומק, היה משעמם, לא נפתח, לא היה חיבור. זו הבעיה. איך אנחנו מתגברים על זה? על ידי זה שנחליט מראש שאנחנו הולכים לדייט בצורה שאנחנו נפתחים ואנחנו נותנים את 100% שלנו, לא משנה מי הצד השני. נכון, זה קשה, אבל אני אתן לכם דוגמה. יש לדוגמה שחקן תיאטרון שהוא מופיע מול אולם שיש בו 200 מקומות. הוא מגיע בערב הופעה לאולם ואז הוא מגלה שיש רק 20 אנשים באולם. הוא יכול לא לתת את ההופעה שלו, לתת איזה משהו קטן, מינורי, בכל זאת 20 אנשים שילמו כרטיס, והוא יכול לבוא ולתת הופעה, את ההופעה של החיים שלו, כאילו 200 אנשים יושבים באולם. איזה שחקן ימלא אולמות אחרי כך וכך זמן? זה שנתן איזושהי הופעה קטנה רק בשביל שאנשים לא יתאכזבו, או זה שנתן את הנשמה שלו על הבמה? התשובה היא זה שימלא את האולמות בסופו של דבר, זה זה שנתן את כל מה שהוא יכול גם לפני 20 איש. אז מי שלא רוצה להיפגע יכול בהחלט להישאר בבית ולא להיפגש בכלל, ומובטח לו שהוא לא ייפגע. אבל שנינו יודעים שזה בעצם השטות הכי גדולה שיש. מה שצריך כדי להגיע לחתונה זה להחליט בבית שאני רוצה להתחתן, אני בא על מנת להיפתח, לתת את ההופעה של החיים שלי, 100% אני על הבמה, ומתוך זה אנחנו מתוך זה אנחנו נבנה את הקשר. פשוט הבת שלי הגיעה, אני אראה לכם אותה, לכן זה קצת מבלבל אותי. תגידי שלום. שלום. נהדר, אז זה אחרי החתונה. ובינתיים אני אגיד לכם להתראות. את התשובה הבאה, איך אנחנו מתגברים על זה, זה אני באחד הסרטונים הבאים. בינתיים כל טוב, אלי גרון, בית הספר לזוגיות בו יקרלה.